שלום, אני עמיתי מבית המכירות הפומביות תירוש. מכירה פומבית זה שואו כמו שרואים בסרטים. אז איך משתתפים במכירה פומבית? יש שלוש דרכים אידיאליות. אחת, השתתפות אונליין, דרך המחשב בבית או דרך הסמארטפון, פשוט עוקבים אחרי כל המכירה וניתן להשתתף בלחיצת כפתור. האפשרות השנייה היא השתתפות דרך הטלפון. אתם אומרים לנו על איזה פריט אתם רוצים להתמודד, ואנחנו מצלצלים אליכם בזמן המכירה. האפשרות השלישית היא להגיע לכאן לאולם המכירה, לקחת כוס יין, לקחת שלטית, ולהשתתף במכירה פה מהאולם. חוויה מרגשת ואדרנלין בשמיים, כך גם תוכלו לראות מי מתמודד מולכם ומה קורה בזמן המכירה. אז בואו בינתיים לתצוגה של 300 היצירות של האמנים הטובים והמובילים בישראל. נתראה פה.